ידיד לחינוך היא למעשה לפרוס שטיח אדום בפני גמלאים מהקהילה, לאו דווקא אנשי חינוך, ולאפשר להם למצוא את מקומם המשמעותי בתוך בית ספר. יש מצב שאנשים מתנדבים בכל מיני תחומים, אבל אם להודות, רוב התחומים הם עצובים. ובידיד לחינוך יש משהו שמח, עליז, הערך המוסף של מתנדב הוא שהוא בא מרצון, שזה דרך מצוינת למלא את השעות האלה שהן תורמות לשני הצדדים. מתנדבים יקרים, הנוגעים מאוד על המסירות וההתמדה שלכם, על אלה שתורמים באופן קבוע יום לימודים בשבוע, ועל אלה שמתנדבים יותר. מעל ל-50% של הגמלאים נמצאים איתנו 4 שנים ויותר. כל ילד מקבל יחס אישי, כל ילד נשמע, כל ילד מדבר, וזה בדרך כלל אותם ילדים שלא מדברים במסגרת הכיתה. המתנדבים הם משאב, משאב אנושי. אני חושבת שזה דבר, כל אחד שנכנס לתוך בית הספר ולתוך מערכת החינוך ולתוך כיתה, הוא עוזר, הוא מסייע. ומי כמונו אנשים עם ניסיון חיים עשיר, שבאים ממגוון של תחומים. מי כמונו יכול להעשיר אותם ולעשות למען חברה משובחת. זה בהחלט עבודה שיש בה סיפוק עצום. אתה יכול לבוא עם הנשמה. כשאתה בא עם הנשמה, עם אותו ידע שיש לך, עם אותם ערכים שאתה בא ואתה דגלת בהם, הגישה היא לגמרי שונה, גם הילד מתחבר, ואתה לא מלחיץ אותו, אתה לא בא ואתה חייד. אני חושבת שזה נותן להם המון, המון. המון לביטחון העצמי, לכבוד העצמי, לאמונה בעצמך. בית הספר זקוק לנו, והם פונים אלינו. והפכנו להיות, לפחות בנס ציונה, הפכנו להיות מותג שבעצם כל מי שמחפש עזרה לימודית, קודם כל פונה אלינו. האהבה של הילדים כלפיהם, הערכה שהם זוכים להם מהמורות של בתי הספר, שעוד מישהו מבוגר, עוזר להם, שעוד מישהו מבוגר מבין אותם. זה לא רק כלפי הילדים, זה גם כלפי המורות, כוח אדיר. יש לנו כארגון גם רציונל וגם דרך פעולה. העובדה שאנחנו מניפים בגובה שווה את שני הדגלים, גם סיוע למערכת החינוך, אבל גם שיפור איכות חייו של הגמלאי, זה לא מקרה, זה לא סתם. התרומה אולי המשמעותית ביותר של הגמלאי לתלמיד זה לא הפתרון של השאלה, אלא התהליך שבאמצעותו התלמיד מבין שהוא יכול, כי יש מבוגר שמאמין בו ומראה לו את הדרך, והחוויה שלו, הנה אני מסוגל, הנה התגברתי, אחר כך רואים את התוצאות גם בלימוד. במשולש הזה, תלמידים, גמלאים ובית הספר, נראה לי שהגמלאים הם הזוכים בגדול. חיוך של ילד, חיוך של מתנדב, מילה טובה שמורה מספרת. בעיניי זה השכר הגדול ביותר, אני לא צריכה שום שכר אחר. מזה אני חיה, מהאוויר הזה שנושב אליי, מהילדים, מהמנהלים, מהמורות. זה הכיף הגדול. זה כוח שנכנס אל המערכת רק על מנת לתת. ומערכת החינוך קולטת אותנו כאילו אנחנו חלק מבית הספר, וזה היופי. מורה מאוד כפוף לתכנים שמשרד החינוך מכתיב לו, ויש לו אילוצים שלפיהם הוא חייב ללכת. שבא מתנדב הוא בא מגישה שונה. בתי הספר ברשות המקומית זוכים לסיוע מאוד משמעותי, בהיקף שעות מאוד משמעותי של גמלאים עם ניסיון חיים, חלקם מורים, חלקם הגדול לא.
והגמלאים מצידם, שזמנם בידם, נהנים מפעילות מעשירה, מלאת סיפוק, גם בבית הספר וגם מצד הפעולות שידיד לחינוך כעמותה מאפשרת להם. אני פוגשת אנשים מן השורה הראשונה. אנשים טובים, אנשים שיש להם מה לתת. אנשים שמצאו את הפניות המיוחדת לעזור ולתמוך בתלמידים, בילדים שלנו. זה דור העתיד. הילדים לנו הם כולם גאונים, כולם חכמים. ובאמת, במסגרת הזאת האישית, מגלים הרבה דברים יפים שהמורה אולי לא מצליחה במסגרת הכוללת של הכיתה לקבל. ולכן אני רואה לידיד לחינוך מקום חשוב מאוד במערכת החינוך. בואו תתרמו ויותר מאשר תתרמו, כן, תעשו למענכם. אין חוויה גדולה יותר מאשר להתנדב, בעיקר בתחום החינוך. תלמיד שנפגש עם גמלאי מתנדב בידיד לחינוך חווה חוויה שונה. הוא מזהה בשנייה שזה לא מורה, שזה משהו אחר. הוא שואל שאלות, מקבל תשובות, נחשף למושג ההתנדבות, אכפתיות, קהילה, וגם מעצב דעה מאוד חיובית על המבוגר בחברה. זה לא הזקן שהוא פוגש בבית דיור מוגן ונותן לו מתנה. זה מבוגר משמעותי בעל ידע שאכפת לו ממנו. וכשהם ייפגשו בסופר, זה יהיה מפגש מרגש.